שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נמשיך למצוא בסיס ומימד למרחבים הוקטוריים הסטנדרטיים שאיתם אנחנו עובדים. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, נתחיל בתזכורת. v מרחב וקטורי נוצר סופית, קבוצה b ששווה ל-v1 ו-2 עד vn נקראת בסיס, אם היא בלתי תלויה לינארית ופורסת את v. מספר האיברים בבסיס כלשהו, לא משנה איזה, תמיד קבוע, ונקרא המימד של v במסומן DIM V. בואו נראה, מה כבר ראינו? ראינו שלמרחב Fn, בסיס סטנדרטי הוא 1 בכל השאר אפסים, 0 בכל השאר אפסים, וככה זה ממשיך עד הוקטור האחרון בקבוצה, שזה הכל אפסים עם 1. כלומר, האחד זז ממקום למקום, משמאל לימין. זה נקרא הבסיס הסטנדרטי של Fn. וראינו כמובן שהמימד של Fn מעל F, או פשוט המימד של Fn, N. בשיעור הזה אנחנו נעשה בסיס ומימד למרחבים מטריצות M על N ופולינומים ממעלה לכל היותר N אם משתנה X. אנחנו נעשה דברים מאוד מאוד דומים למה שכבר ראינו קודם, אז נוכל לעשות את זה בזריזות. אז בואו נתחיל הפעם מדוגמה, מטריצות 2 על 2 ממשיות מעל R. ומחפשים בסיס ומימד ל-V. שוב, ניקח איבר כללי של המטריצות, נוציא סקלארים לקבלת קבוצה פורסת. A, B, C, D, מוציאים סקלארים, A כפול המטריצה 1, 0, 0, 0, B כפול 0, 1, 0, 0 וכן הלאה. קיבלנו קבוצה פורסת עם 4 מטריצות. זו הקבוצה שפורסת, כדי לקבוע שהיא בסיס, צריך לבדוק תלות. איך עושים את זה הפעם? נשטח לשורות של מטריצה. הנה, 1, 0, 0, 0 הופך להיות השורה 1, 000. 0, 0, 0. 0, 1, 0, 0 זה השורה 0, 1, 0, 0 וכן הלאה. מה קיבלנו? קיבלנו את i4. קיבלנו מטריצה מדורגת ללא שורות אפסים, ולכן הקבוצה e המקורית היא גם בלתי תלויה ליניארית. אז אם היא פורסת ובלתי תלויה, היא בסיס של r2 על 2. לכן, יש לי בסיס עם ארבעה איברים, מכאן שהמימד של r 22 הוא 4. שימו לב שכשלקחתי את הבסיס E כפי שהוא, ושמתי את המטריצות בתור שורות של מטריצה, קיבלתי מיידית את המטריצה I4, שהיא מטריצה קנונית. וכשאנחנו ישר מקבלים מטריצה קנונית, איך אנחנו קוראים לבסיס? נכון, בסיס סטנדרטי. ולכן, הבסיס E הספציפי הזה ייקרא. הבסיס הסטנדרטי של המטריצות מסדר 2 על 2. עכשיו, אנחנו מיידית עוברים למקרה הכללי. מטריצות מעל שדה F מסדר M על N. נעשה את אותו פטנט בדיוק. ניקח איבר כללי ונוציא סקלארי. מה יקרה כשאני אקח עכשיו איבר כללי ואני אוציא את הסקלארי a 1 1, A1, 1, 2, 1, 3, עד AM, N? מחוץ למטריצה, אנחנו נקבל מטריצות שנקרא להן EIJ, E זה קבוצה של כל המטריצות מהצורה EIJ. מי מיהן המטריצות EIJ? אלה מטריצות שבמקום ה-IJ יש את המספר 1, כי יוצאנו את AIJ החוצה. וכל שאר האיברים היו 0. למה? כי AIJ מופיע רק במקום ה-IJ. בכל שאר המקומות הוא לא מופיע, אז היה לנו 0. ואיפה AIJ מופיע? בדיוק בשורה I עמודה J. ואלה יהיו המטריצות שלנו. בדיוק כמו שעשינו קודם בסדר 2 על 2. ה-I שלנו, אינדקס השורה, רץ מ-1 עד m כמספר השורות, ו-j, אינדקס העמודה, רץ מ-1 עד n כמספר העמודות במטריצה. ולכן סך הכל יש לנו m כפול n מטריצות בקבוצה e. אם נשטח אותם למטריצה, אחת גדולה, כל מטריצה, המטריצה e11 זה אחד במקום 1 במקום ה-11 וכל השאר אפסים. כשנשטח למטריצה, איך זה ייראה? 1 בכל השאר אפסים. המטריצה הבאה היא 1,2, יש בה אחד 1 במקום ה-1,2 בכל השאר אפסים. ולכן זה יהיה 0 במקום ה-1,1,1 במקום ה-1,2, כל השאר אפסים. ככה תראה השורה. וככה אנחנו ממשיכים הלאה עד המטריצה האחרונה שהיא E-M-N. ואז יש לי הכל 0 ו-1 במקום ה-M-N. מה קיבלנו פה? את מטריצת היחידה מסדר M כפול N. לכן, מאחר והיא מדורגת ללא שורות אפסים, הקבוצה E שלנו בלתי תלויה ליניארית. ולכן היא מהווה בסיס ל-V למטריצות M על N. אם כך, מהו המימד? המימד יוצא מספר האיברים בקבוצה E, כלומר M כפול N. המימד של מרחב המטריצות מסדר m על n מעל f הוא m כפול n. עכשיו אתם גם רואים למה אנחנו מסמנים את זה, m על n. ה-x הזה מזכיר לנו כפל, ואכן המימד הוא m כפול n. שימו לב גם שקיבלנו מטריצה קנונית, ואם לוקחים קבוצה, בסיס, שמים במטריצה ומקבלים קנונית, איך קוראים לבסיס? בסיס סטנדרטי, ולכן זהו, המת... הקבוצה E הזו, בסדר הזה שעליו אנחנו מדברים, זה הבסיס הסטנדרטי של המטריצות מסדר M על N. וואו, זה היה קצת מסובך, אז בואו הפעם נעשה הפוך, בואו נראה דוגמה, כשהפעם השדה שלנו יהיה המרוכבים, M על N יהיה מטריצות 3 על 2. בואו נראה איך זה נראה. ניקח איבר כללי להוציא סקלרים, אם אתם זוכרים. ב-C אנחנו אוהבים לקרוא למספרים Z, לא A, כי זה בדרך כלל החלק הממשי, לא B, כי זה בדרך כלל החלק המדומה, אנחנו קוראים להם Z, ולכן איבר כללי ב-C, 3 על 2, יהיה Z1, Z2, Z3, Z4 וכן הלאה. יכולתי לכתוב Z1, 1, Z1, 2 וכו', אבל לא צריך כל כך הרבה אינדקסים, כולה שישה מספרים. נוציא את הסקלרים החוצה, מאחר ואנחנו מעל C, אנחנו יכולים להוציא את המספר המרוכב Z1 ולכפול את המטריצה 1, 0, 0, 0, 0 בסקלר Z1 וכן הלאה. הוצאנו אותה מחוץ למטריצה. מה קיבלנו? שימו לב, אחד במקום 1 אחד, אחד, במקום ה-1, 1, 1 במקום ה-1, 2, 1 במקום ה-2, 1 וכן הלאה. יש לנו 1 שעובר ממקום למקום ואלו הן המטריצות e, I, J. יש לי 1 במקום ה-IJ וכל השאר 0. למשל במטריצה הזו, יש לי אחד במקום ה-2-2 וכל השאר 0. זו E2-2. מי זאת המטריצה האחרונה למשל? יש לי אחד במקום ה-3-2, זו E3-2, יש אחד במקום ה-3-2 ו-0 בכל שאר המקומות. זהו, נסמן ב-E את המטריצות שקיבלנו כאן, שכופלות את הסקלרים. והקבוצה E פורסת את C3 על 2. נשטח לבדיקת לוט, ומה אנחנו מקבלים? את I6, I3 כפול 2, כי יש לי פה 6 מטריצות, בכל מטריצה 6 רכיבים, ולכן סך הכל כשמשטחים מקבלים את I6. הקבוצה היא פורסת והיא בלתי תלויה, כי I6 היא מדורגת ללא שורות אפסים, ולכן היא בסיס, ל-C3 על 2. ומה המימד? המימד של C3 על 2 הוא 3 כפול 2, כלומר 6. ו-E יצר לנו מטריצה קנונית, ולכן E הוא הבסיס הסטנדרטי של C3 על 2. אני מקווה שהדוגמה הזו ממחישה את המקרה הכללי שראינו קודם. ועכשיו אנחנו עוברים לפולינומים, שוב, ניקח דוגמה r3x ואחרי זה נכליל rnx ניקח איבר כללי, a0 ועוד 1x ועוד a2x בריבוע ועוד a3x בשלישית. שימו לב, כתבנו עם חזקות עולות, התחלנו מחזקה 0 והגענו לחזקה 3. מוציאים סקלרים החוצה, שימו לב, הוצאתי את a0, a0 כופלת 1. הוצאתי את A1, הוא כופל את X, הוא לא מופיע בשום מקום אחר, וכן הלאה. מהי הקבוצה הפורסת שאנחנו מקבלים? 1, X, X בריבוע ו-X בשלישית. מה נעשה עכשיו? נכון, נשים את המקדמים במטריצה לבדיקת תלות. ומה יקרה כשנשים את המקדמים במטריצה? את מי אנחנו מקבלים? את I4. כי המקדמים פה זה 1, ועוד 0X, ועוד 0X בריבוע, ועוד 0X בשלישית. המקדמים של x הם 0 כפול 1 ועוד 1 כפול x ועוד 0 x בריבוע ועוד 0 x בשלישית וכן הלאה. טוב, המטריצה מדורגת ללא שורות אפסים ולכן הקבוצה הפורסת היא גם בסיס ל-R3x. ומה אנחנו מקבלים המימד? כמה פולינומים יש לי פה? 1, 2, 3, 4. לכן המימד הוא 4. E, הקבוצה הזאת, יצרה לי מטריצה קנונית ולכן זהו הבסיס. הסטנדרטי של r3x. ועכשיו אנחנו נכליל fnx, ניקח את כל הפולינומים, ממעלה לכל היותר n, עם משתנה x ומקדמים בשדה f. נעשה עוד פעם את אותו דבר, ניקח איבר כללי, נוציא סקלרים, מהי הקבוצה הפורסת? 1xx בריבוע עד x בחזקת n. הנה הקבוצה היא, זאת פורסת. בואו נבדוק תלות, נשים מקדמים במטריצה. נקבל את i, n ועוד 1. למה n ועוד 1? כי יש לי פה x, x בריבוע, עד x בחזקת n, זה n פולינומים, וגם יש לי 1 בודד, ולכן זה n ועוד 1. סך הכל קיבלנו את i, n ועוד 1. מדורגת, ללא שורות אפסים, ולכן הקבוצה הפורסת היא גם בלתי תלויה, ולכן בסיס. ומהו המימד? המימד של fn x. הוא n ועוד 1. רגע, אבל המטריצה שלנו היא קנונית, ולכן הבסיס הזה, 1 x, בריבוע עד xn, הוא הבסיס הסטנדרטי של הפולינומי ממעלה לכל היותר n. אהה, יש לנו פה שאלה. מה היה קורה אם מישהו היה כותב את האיבר הכללי לא בתור A0 ועוד A1X ועוד A1X, A2X בריבוע וכן הלאה. מה היה קורה אם היינו כותבים את האיבר הכללי כשאנחנו מתחילים דווקא בחזקה הגבוהה, ANXN ועוד AN-1XN-1 ועוד A1X ועוד A0. אם היינו כותבים ככה, איך היה נראה אז הבסיס הסטנדרטי? הפעם הבסיס הסטנדרטי ל-fnx היה נראה קודם xn, אחרי זה xn מינוס 1, וככה ממשיכים עד x ועד 1. למה? כי עכשיו, אם אני לוקחת את xn להיות ראשון, מה יהיה ביחס לזה, לקבוצה הזו, המקדמים? 1 כפול x בגובה n, ועוד 0 xn מינוס 1, ועוד ועוד 0 כפול 1, אז היינו מקבלים את המטריצת היחידה. i, n ועוד אחד. כלומר, כשהחזקות עולות, הבסיס הסטנדרטי מתחיל ב-1, x וחזקות עולות, כשהחזקות יורדות, הבסיס הסטנדרטי מתחיל מהחזקה הגבוהה ויורד עד ל-1. זה המקרה היחיד שבו הבסיס הסטנדרטי תלוי באופן שבו כתבנו את האיבר הכללי. במטריצות ובאפנ זה לא יקרה לנו. בואו נסכם את המרחבים הסטנדרטיים, כי ברגע זה סיימנו לדון במרחבים הסטנדרטיים, למצוא להם בסיס ולמצוא מימד. כשהבסיס שהראינו במקרים האלה הוא הבסיס הסטנדרטי. אז בואו נסכם את זה, כי זה ילווה אותנו לאורך כל הדרך, וברגע זה סיימנו לחשב אותם. אז הנה, FN מעל לשדה F, הבסיס הסטנדרטי. זה האחד שזז ממקום למקום, ימי, משמאל לימין, והמימד יצא n. מטריצות m על n מעל f. הבסיס הסטנדרטי היה אוסף המטריצות e, i, j. 1 במקום ה ij j ו-0 בכל מקום אחר. והמימד יצא לנו m כפול n. כשפה כתוב n, פה כתוב n. כשפה כתוב m על n, פה כתוב m כפול n. והמרחב האחרון שעשינו זה מרחב הפולינומים FNX, הבסיס הסטנדרטי היה 1XX בריבוע עד XN, בהנחה שכתבנו את האיבר הכללי עם חזקות עולות, והמימד יצא של FNX יצא N ועוד 1. ושימו לב שהפעם זה קצת מבלבל. פה יש לי N ופה יש לי N ועוד 1. לא להתבלבל. פה רואים N כאן רואים n, כאן רואים m על n, כאן רואים m כפול n. ואילו כאן, בפולינומים אנחנו רואים n, והמימד הוא דווקא n ועוד אחד. לא להתבלבל. אתה שואל אם סיימנו את כל החשבונות? הרי מצאנו בסיס ומימד לכל המרחבים הסטנדרטיים. זהו, סיימנו לעבוד. Hmm. המרחבים סיימנו, אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נמצא בסיס ומימד לתתי מרחבים, כי לא לשכוח שתת מרחב הוא מרחב בפני עצמו, אז גם לתת מרחב יהיה בסיס ומימד, ונרצה לחשב שם בסיסים ומימדים לתתי מרחבים, כי עם המרחבים עצמם כבר סיימנו, לא נעשה את זה יותר. מרגע זה ואילך אנחנו מכירים בסיס סטנדרטי, מכירים מימד, ונוכל להשתמש בזה הלאה. זהו חברים, ניפגש בשיעורים הבאים עם התיאוריה שקשורה לבסיס ומימד והרבה מאוד דוגמאות. תודה רבה לכם.